שלום לכם. הנה, ראש השנה. למעשה יש לשאול, למה קוראים לזה ראש השנה? שקראו לזה ראשית השנה, תחילת השנה. עם כל העניין שזה בא ללמד שזה התחלה, יותר מתאים שקראו לזה משהו אחר. כמו שאמרתי, ראשית השנה, תחילת השנה, אלא לא סתם. כל העולם, החכמים קוראים לזה ראש השנה, כי הוא ראש. כמו שבגוף כל עבר ועבר צריך, הוא מושפע והוא צריך את הראש, והכל תלוי בראש, ככה כל השנה כולה זה הראש של כל השנה. זה משפיע כל ההשפעות לכל השנה כולה. ולכן, ביום הזה כולם עוברים למשפט לבור העולם. משפט, אבל צריכים לדעת שיש הבדל גדול בין המשפט ששופט כל הארץ עושה לבין משפט של שופט פה בעולם הזה עושה. הבדל גדול מאוד מאוד. כי שופט שבעולם הזה עושה משפט, הוא שופט האדם, לדעת מה הוא עשה ואיזה עונש הוא צריך לקבל. שופט כל הארץ, המשפט שלו זה לא בשביל לתת עונשים. אפילו שאומרים שבראש שנה קובעים הכל, אבל מה המטרה של המשפט של המלך? המטרה שלו זה לראות את המצב של הבן אדם, ולשפוט אותו איך אפשר לתת לו, מה התנאים שצריכים לתת לו בשביל שיצליח שנה הבאה, בשביל שהוא יגיע לתכלית שלו שנה הבאה. זאת אומרת שפעמים צריכים גם לתת לו איזו סתירה פה, פעמים יותר מסתירה, אבל לא, זה לא עונש, זה לעורר אותו, זה או לכוון אותו, והם צריכים לתת לו מחסום. כי רוצים שהוא לא ילך ישר. לכן נותנים במחסון בצורה מסוימת שהוא ילך לכיוון. נראה שהוא, הרבה אנשים אומרים לי, חשבתי שזה לא טוב לי, בסוף ראיתי זה היה הכי טוב בשבילי. זה הכוונה. זאת אומרת, המשפט של בורא העולם, הוא לא בשביל להעניש, אלא בשביל לתת לנו את התנאים, וגם את מה שצריך לעשות, בשביל שנגיע לתכלית שלנו. לכן, טוב, מצוין. אז איך נגיע לראש השנה מוכנים שנוכל, אפילו ממש יום לפני ראש השנה, ערב ראש השנה, אדם כבר יכול לשנות את כל את כל ראש השנה ואת כל השנה הבאה, אפילו ערב ראש השנה אפילו, כן, איך? הרי כתוב שיש שלושה ספרים נפתחים, צדיקים גמורים, כתבים נחתמים לאתר לחיים, ורשעים גמורים הפוך, ובינונים תלויים ועומדים עד יום הכיפורים. אבל כל אחד, הכי יהודי, הכי פשוט, יהודי הכי פשוטה, יכולים שבורא העולם יכתוב אותם ישר בספר של צדיקים גמורים. איך? איך? פשוט מאוד, שכל אחד ייקח על עצמו את כמה דקות להיות לבד בורא העולם, ולהגיד לו תודה רבה על כל השנה שהייתה, כל החיים עד עכשיו, כל השנה, כמה שיוצא, להגיד תודות. ואחר כך להגיד בעולם, אני רוצה לעשות שינוי מהותי בחיים שלי. באמת רוצה להתיישר. הרצון הזה שאדם רוצה ללכת דרך הישרה, זה עושה אותו צדיק גמור. רק הרצון. ככה כתוב בגמרא, כתוב בשולחן ערוך. רק הרצון. לכן ההכנה העיקרית שאדם צריך להכין את עצמו, לעשות איזו שיחה עם בורא העולם. זו ההכנה העיקרית. עכשיו, לפני שנכנס ראש השנה, זו ההכנה העיקרית שאדם יעמוד וידבר עם בורא העולם, להיות איתו לבד, עם המלך, עם השופט כל הארץ. להיות איתו לבד ולדבר איתו, כמו שאמרנו, ולהגיד לו, לומר לו שאתה רוצה, את רוצה
לשנות, באמת, שיעזור, שיקבע לכם בראש השנה את כל התנאים שהוליכו אתכם ללכת בדרך הישרה. אמן, כן ירצון.